בוקר טוב לכולם, שמי תמר אנגלמן, מהנדס אפליקציה בסיסטמטיקס. אנחנו נעשה וובינר קצר של חצי שעה לגבי מערכות real time עם כלי התוכנה של MathWorks וכלי החומרה של SpeedGoat. אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לרשום בצ'אט, יושב פה עמית שלי רועי פן, ובסוף הוובינר הוא יפנה את השאלות אליי, אני אוכל להתייחס אליהם, ומי שיש לו צורך ושאלות אישיות מוזמן לפנות אליי במייל שיופיע בשקף האחרון ונוכל לדבר על זה אחר כך אופליין. אוקיי, אז סרטון קצר לצורך המחשה מה היא אותה מערכת real time. שנייה רגע. שום לא נורא. אז מה הם ה-key takeaways שאני רוצה שתקרו מהוובינר הזה של החצי שעה? זה בעצם ארבע נקודות מרכזיות. אחד, החומרה הזו היא כבר בוגרת, היא כבר עובדת במשך שנים עם חברת MathWorks. אם כבר הזכרתי את MathWorks, אז בעצם יש פה את הממשק בין SpeedGoat ל-MathWorks כיחידה אחת. אין עכשיו שני ונדורים שונים שמתעסקים עם הפתרון. יש אפשרות, אין בעצם מוצרי מדף. כל הרכיבים שמרכיבים את המכונות הם בפועל מוצרי מדף, אבל כל מכונה היא custom made ללקוח. ככה שבעצם צריך להתאים את המכונה לפי צורכי הלקוח, ובסוף, ולא פחות חשוב, יש בעצם מענה קצה לקצה של שלושת החברות, שזה MathWorks, SpeedGoat ו-Systematics, שמייצגת בארץ את שניהם, ככה שבמידה ויש בעיות, אין את האפשרות להפיל את האחריות אחד על השני, אלא אנחנו צריכים לתת פתרון end-to-end, ונרחיב על זה עוד בהמשך. אז מה אנחנו הולכים לראות היום? קצת את ההיכרות על בעצם חברות SpeedGoat, שאני מניח שאתם לא מכירים. בעצם את כל התהליך של איך עושים תכנון בסימולינק עם MATLAB בפלטפורמה של נקראת SpeedGoat, כנ"ל עבודה על CPUs, FPGA, אני קצת נרחיב על חומרה, נראה פה דוגמה, ושאלות בסוף. מבחינת העבודה, כשמסתכלים על עבודה מערכות real time, יש לנו את הצד התוכנתי ואת הצד החומרתי. כמובן שיש את השילוב ביניהם, שזה הקרנל הreal time שיושב על המחשב, ויש גם את כל הדרייברים שמממשים עבורנו את העבודה של החומרה, מעולם האנלוג לעולם הדיגיטל לצורך הנקודה. אז אם אנחנו נעשה את ההפרדה, אז בצד של MathWorks יש את הסימולינק real time, שזה בעצם toolbox. שאורז לנו את כל האפשרות לעבודה במערכות real time. עד שנת 2000, עד גרסת 2017B יש אפשרות לעבוד עם כל מיני סוגי חומרות שאתם מעוניינים. מחשב PC, לשים עליו קרנל real time וזה יתמך. מ-2018A, MathWorks החליטו, בעצם בהחלטה שבוצעה מספר שנים, לפני מספר שנים, אבל מ-2018 האפשרות עבודה היחידה היא תהיה עם החומרה של SpeedGoat. יש מספר סיבות, הסיבה העיקרית היא בשביל לייצר אופטימיזציות בין חומרה לתוכנה, וסיבות משניות לא פחות חשובות זה את כל הבעייתיות בין חומרה שלא מתממשקת עם תוכנה ולעזור ללקוח, כי MathWorks רוצה לתת פתרון כדי שהלקוח לא יצטרך לעבוד עכשיו להתעסק על למה זה לא עובד לי, כן עובד, אז אמרו בואו נעשה עכשיו פתרון end-to-end כמו שקיים בכל המשק למעשה. SpeedGoat היא אחראית על החומרה, היא אחראית על המימוש דרייברים, היא לפי הפרוטוקולים שאתם מעוניינים וכו' וכו'. קצת לגבי SpeedGoat, SpeedGoat היא חברה שנוקמה ב-2006 על ידי יוצאי MathWorks, היא יושבת בשוויץ. כמו שאמרתי, עכשיו היא חברת בת של MathWorks, היא פעם הייתה עצמאית, עכשיו הן בעצם עובדות hand by hand. יש כ-120 אנשים שמתעסקים בפתרון הזה של מערכות real time.
בין מהצד של MathWorks ובין מהצד של SpeedGoat, ככה שהכלי הזה מתקדם ובקצב אדיר מבחינת היכולות. השיתוף פעולה, יש אנשים שנמצאים עם MathWorks בחברת SpeedGoat ולהפך, כדי לייצר שותפות מלאה. כמובן שהמענה בין כל הכלים של MathWorks, אם אתם עושים מידול פיזיקלי, אם אתם רוצים לעשות עיבוד תמונה וכהנה וכהנה, זה נתמך גם מצד שני לגבי כל השימוש בחומרה. אז קצת מה זה מערכות real time, יש בעצם שלושה פתרונות שאני מעוניין להציג. פתרון ראשון זה rapid control prototyping, אני ארחיב עליו בהמשך. הפתרון השני זה hardware in the loop, ופתרון השלישי זה בעצם מחשב real-time שעוזר לכם לעשות ממשקים החוצה, בין אם זה לבדוק רובסיות של מערכת, אם אנשים רוצים לעשות אינטגרציות עם HMI וכו' וכו', אז יש, אלה הם אפשרויות. אז בואו נדבר קצת לעומק, הפתרון של Rapid Control Prototype. במידה ואתם עכשיו מתכננים מנועים, בקרים, ואתם מעוניינים לבצע עכשיו בקרה מהירה ולא בעצם כל פעם לבנות מודל, בסימולינק, לתכנן אותו, לבנות את הקוד על הבקר ואז לכוונן אותו בדיעבד וחוזר חלילה. אז הפתרון המוצע בפועל הוא על ידי שימוש במערכת מחשב real time, על ידי שימוש במכונה אמיתית שבמקור מדלתם אותה בתור פלנט. אני ארצה לבנות את הקוד לתוך המחשב real time ושהם ידברו אחד עם השני. זה הפתרון של Rapid Control Prototype. הפתרון השני של Hill Hardware in the Loop נועד בעצם לוודא את הפונקציונליות של אותו בקר שתכננתם. בניתם קוד עכשיו על בקר עם כל סוג שהוא, יש לכם את הפלנט ששמתם אותו, שמידלתם אותו כמיטב יכולתכם בסימולינג, במטלאב, ואתם תהיו מעוניינים עכשיו לבדוק את הפלנט מתפקד, איך הקונטרולר מתפקד לעומת הפלנט. הדבר הזה מאוד נפוץ, הייתי אומר, ב מספר מקומות עיקריים, אם זה, יש לכם פלטפורמה אווירית, שאתם רוצים לבדוק את הפלנט בכל מיני נקודות קיצון, שאי אפשר באמת להטיס עכשיו פלטפורמה ולבדוק את זה באוויר, ולקוות שהכל יהיה תקין, במיוחד אם יש לכם חללית לצורך העניין. נקודה ראשונה, אתם משגרים טיל, זה דבר שהוא לא יכול, אי אפשר לעשות בדיקות עכשיו על, בשוטף בשביל לראות את תנאי קיצון, ולסירוגין, אם אתם יש לכם עכשיו פלנט שמאוד מסובך לבנות אותו, כי זה לא מנוע, הוא מאוד יקר. דוגמה קלאסית, אם אתם עכשיו בחברת חשמל, או מייצרים איזה קונטרולר, שהמטרה שלו היא בעצם לנווט זרמים חשמליים בין גרידים שונים של הרשת, בין מערכות, אז אפשר למדל בעזרת ה-SpeedGoat בעצם את כל הסביבה של הפלנט שלכם, של כל הגריד, ולבדוק את הקונטרולר שלכם, האם הוא באמת ולידי, ונותן את הפתרון שלא ציפיתם. זה מה שדיברתי מבחינת הממשק של ה-SpeedGoat אל המכונה. אם אתם רוצים להריץ מספר ניסויים ברצף, להריץ מונטי קרלו כדי על מנת לבדוק, להכניס ממשק HMI כחלק מהבדיקות שלכם, אתם רוצים לעשות אולי, כמו שרואים בתמונה, יש מטוס שנמצא על הקרקע, אז אפשר להפעיל בעצם, לשים טייס בהגאים ולייצר את ה-hardware in the loop, כאשר הטייס בעצם פותקים האם התגובה של הטייס אכן מבצעת את מה שהיא אמורה לבצע, וכמובן calibration של המערכת. אז איפה זה נכנס בדיאגרמה תווי שלנו, ולמי שלא מכיר את דיאגרמה תווי, זה למהנדסי מערכת כחלק מתכנון הפרויקט, אם אנחנו מתחילים ב-System Requirements, לתכנון המודל ובסימולינק או בכל שפה אחרת. בסופו של דבר צריך להעביר את זה לקוד שיושב על מכונה, אם זה C, אם זה HDL, whatever. ובסופו של דבר, החצי השני של ה-V זה כל הבדיקות של המערכת עד המערכת הסופית, לוודא שהיא אכן תקינה. אז המטרות שלנו ב-Rapid Control Prototype זה לרוב יהיה בתכנון המודל. אם יש לנו בקר ואני רוצה לעשות עכשיו לתקן את הפרמטרים של הגיינים של הבקר שלי, לראות שהוא באמת מספיק מהיר, מספיק רובסטי,
אז אני יכול לחבר כבר פה במערכת של הדיזיין, אם יש לי את המנוע, אני יכול לחבר את הבקר שלי, שזה יהיה ה-speed code במקרה הזה, מערכת real-time אחרת, אל המנוע, לעשות tuning, וברגע שיש לי מערכת שהיא תקינה, אז אני יודע, יכול להשתמש איתה ולעבור את התהליך הזה של הקודינג, לעשות ולידציה, אם זה software in the loop, processor in the loop, עד שאני מגיע לשלב של הבדיקות. מה זה השלב של הבדיקות? אני אומר, תראה את זה בתור user story שלנו, מובילאי, אני לא זוכר את המספרים, אבל על מנת לקבל את התקינה שרכב אוטונומי יוכל לנסוע לבד, ללא נהג, ללא ניסוי, ללא דרישה בניסוי, יש צורך במספר אסטרונומי של שעות נסיעה ברכב. הדבר הזה, אם אני זוכר נכון, מישהו אמר לי שאם רכב נוסע את זה, זה בערך 20 שנה נסיעה על הכביש, מספר רב של רכבים. אז חלק גדול מהבדיקות הללו בפועל יבוצעו בצורה של hardware in the loop, כלומר כל הסביבה תבוצע על ידי המחשב, ולראות שהמערכת שלנו שזה הרכב במקרה הזה אכן מתפקד לפי הסימולציית סביבה, וזאת על מנת לבדוק כל מיני סנריואים שלא בטוח שאנחנו ניתקל בהם ביום יום, ונרצה לבדוק מקרה קיצה. אז איך אנחנו עובדים במערכת real time שלנו? המערכת עצמה, המערכת עצמה שלנו היא בעצם היא תהיה בסימולינק שלנו, ואיתו אנחנו נרצה לייצר קוד. אז על ידי לחיצת כפתור, למי שלא מכיר את הייצור קוד האוטומטי של MathWorks, אז כל מה שנתמך בסימולינק בסופו של דבר נתמך גם בספידגוט. אז אנחנו מייצרים קוד שנקרא MLDATX שיושב לנו על גבי הספידגוט שלנו, ומחיה את המכונה בעצם, שהיא לא תהיה ברזלים, אלא שהוא יבצע פונקציונליות כשם שנדרשנו. המכונה עצמה, מבחינת כוח חישוב, יש אפשרות לשים לה כל מיני CPU'ים, אם זה i7, אם זה FPGA, זה אנחנו נגיע קצת בצד של החומרה, איך הוא בפועל יעבוד, כל הבנייה של הייצור קוד. אבל כמו שאתם ראיתם, זה simple as that, מייצרים קוד, דואגים לפריפריות והקוד עולה לנו על הטארגט. אז איך זה נראה בפועל מבחינת התהליך? יש לנו ספריית בלוקים של SpeedGoat שיושבת כחלק מהצד התוכנתי על הסימולינק, דואג לנו בעצם לפריפריות. את הפריפריות הללו אני בונה אותם כקוד על המערכת. ברגע שבניתי את הקוד על המערכת, אני יוצרתי בעצם את הפונקציונליות לה אני מעוניין כחלק מהמערכת שלי, אם זה לייצר אינקודרים, דגימות, אם זה לייצר PWM'ים, בתור פידבקים, אנלוג דיגיטל, קאנבאס, you name it. טרם נתקלתי במשהו שספידגוט לא ידעו לתת לו מענה. אז איך זה נראה? אם זו המערכת שלכם, והיום אתם יצאת לכם לעבוד עם אימבדד קודר למיניהם, אז יש אפשרות להגדיר סטאפים של המערך, יש להגדיר את האינפוטים ואת האוטפוטים, בהתאם לדרישות שלנו, אם אנחנו רוצים יציאות של 3.3, 5 וולט, אם אנחנו מעוניינים לייצר ביט סטרים חדש על ה-FPGA, הכל מתבצע בצורה התוכנתית, ויש את ה-workflow השלם, שאפשר לעבוד איתו על מנת לייצר את הקוד. הספרייה הזו היא ספרייה של SpeedGoat, היא תוכנה לכל דבר ועניין, כמובן שבכל גרסה חדשה יש ולידציה בין שתי החברות על מנת לוודא שהכל עובד תקין ללא באגים טרם שחרור הגרסה. אז כל גרסה חדשה של MathWorks יוצאת גרסה חדשה של SpeedGoat על מנת להתאים את הממשקים הנכונים לגרסאות. אז מה המטרה הנוספת של מערכת real-time? מעבר לעובדה שהיא נותנת לנו את האפשרות למנעד רחב של פונקציונליות כחלק מהממשקים החוצה אל החומרה, יש לנו אפשרות לייצר גוי, בין אם גוי בסימוניק real-time או באפ דיזיינר ולייצר עם זה ממשק משתמש. יש אפשרות לקבל דגימות של דאטה, סטרימינג בלייב מהמערכת שלנו, לראות איך היא מגיבה, כמובן לשנות פרמטרים, כחלק מהגוי או כחלק מהמודל סימולינק שלכם. זה דוגמה של גוי קצת יותר מתקדם מבחינת הפרמטרים, כמובן אתם יכולים לראות פה אפשר לשנות פרמטרים, אפשר לראות את הגרפים איך הם מגיבים, ואם רוצים משהו קצת יותר advanced,
מבחינת מערכת, יש תמיכה של MathWorks בכל מיני מערכות גרפיקה למיניהם, אז אפשר לשלב את האינפוטים שמקבלים מהחומרה שלנו ב-SpeedGoat, לשלב אותם כחלק מאותה ויזואליזציה, ולוודא בפועל שאכן המערכת גילתה את כל מה שהיא צפתה לה והגיבה בהתאם. אז מהי דרך העבודה שלנו עם סימולינק וספיד גאוט? הדרך המולצת לעבודה היא עבודה באקסטרנל מוד, ומי שלא מכיר את אקסטרנל מוד, המטרה היא בעצם לייצר קוד שנמצא בקישור ישיר עם המערכת, בעצם אנחנו בונים את הקוד על הספיד גאוט, ואנחנו מגדירים אלו הם פרמטרים הם גלובליים, איזה טיונבל על מנת לשנות אותם, איזה סיגנלים אנחנו דוגמים אחורה לסימולינק, איזה אנחנו רוצים לדגום על החומרה. כמובן שהשאלה היא באיזה קצבים אתם עובדים. אם אתם עובדים בקצבים מאוד מהירים, בוא נגיד איזה 50K, לא הייתי ממליץ לדגום את הסיגנלים חזרה, כי כנראה אתם לא תצליחו לקבל אותם, כי הדגימות יותר מדי מהירות על מנת להעביר את הדאטה חזרה לסימולינק. זה לא אומר שהספיד גאוט לא ידגום לכם את הדאטה, אבל כן כדאי לדגום אותו על הכרטיס שבתוך הספיד גאוט, על הכרטיס זיכרון של הספיד גאוט. אבל האפשרות הזו היא קיימת, אם יש לכם עכשיו מספר חוגים, חוג מהיר, חוג איטי, תרצו את החוג האיטי בעצם לדגום אותו. כשאני אומר איטי, אתם יכולים לעבוד ב-10K, 5K, ומבחינתי זה איטי, כי אין בעיה לדגום את הסיגנלים, וככל הנראה לא תהיה בעיה לדגום את הדאטה, לעשות לו רנדרינג על הסימולינק. קצת מבחינת סוגי רישוי של מערכות של ספיד גאוט, של סימולינק ריל טיים, ברגע שאתם קניתם מכונה של ספיד גאוט היא שלכם כמעט, ומספר הכרטיסים שצריך לייצר עליהם חתימה לצורך שימוש הוא מוגבל ואפילו זעום, מה שאומר שאתם דורשים עם פונקציונליות מסוימת, ומה שאמרתי קודם זה חתימה על end use למי שלא מבין. אז בפועל החומרה שלכם ולא מסתכלים במה אתם עושים איתה. מבחינת הכלים של MathWorks יש לכם אפשרות לייצר עם קומפיילר, אתם יכולים לייצר איזה גוי, בין אם זה מהסימולינק ריל טיים, בין אם זה מהאפ דיזיינר, שבעצם מתפעל את אותה מכונת ספיד גאוט, דוגם סיגנלים, ואפשר לבצע טסטינג אחר כך, על מנת לראות איך זה עובד. הקוד הוא שלכם, כמו שאתם יכולים לראות פה ריאליטי פרי, כמו כל הקוד שאתם מייצרים מחברת MathWorks. אז יש אפשרות לעבוד כמובן גם על ה-CPU וגם על ה-FPGA, על המכונה שלכם בתקשורת ישירה. בין אם תרצו לעשות מספר מכונות על מחשב אחד עם רישיון אחד, זה גם אפשרי, וכמובן שאפשרות נוספת היא לעשות אותם בתור stand-alone, כלומר יש לקוחות שמשתמשים בפתרון הזה בתור כלי נוח לבניית חומרה מהיר מבחינת לוזים, על מנת לקבל פתרון end-to-end מהפיתוח שיש לכם שנמצא בכלים של MathWorks, עד מערכת שבעצם מתפעלת מוצר. קחו את זה כל אחד לעולם שלו. ומבחינת שקף אחרון לפני שאני עובר לנושא של החומרה, מבחינת בדיקות, מכיוון שמדובר פה על כלי של MathWorks, אז יש פה workflow שלם שתומך בכל הסט כלים של MathWorks. אז אם פה אני ביצעתי סט בדיקות על הסימולינק שלי, ואני עכשיו מריץ אותו פעם אחת, אני מריץ אותו לבדוק בדיקות פונקציונליות, לבדוק בדיקות סטטיות על הקוד שלי בסימולינק, במטלאב, אני אחר כך עושה את אותם בדיקות על הקוד שייצרתי בתור C, Software in the Loop, על הקוד C שייצרתי, לוודא שאין שם שגיאות. את הקוד הזה אני גם יכול בעצם להריץ את אותם בדיקות שהרצתי על גבי התוכנה, אני מריץ על גבי החומרה, וזה, ה-workflow הזה הוא שלם, על מנת לחסוך לכם המשתמשים את הזמן ייצור בדיקות בכל פלטפורמות השונות. אז בואו נרחיב קצת על מבחינת חומרה, מה יש לחברה להציע. כמובן, אני זהה על קצה המזלג, כל אחד, אני מזמין אתכם להיכנס לאתר של ספיד גאוט, לראות מהם האופציות הקיימות,
אבל בואו קצת נצלול יותר לעומק. אז מבחינת מכונות יש לנו שלושה סוגי מכונות. המכונה הזו של הפרפורמנס ריל טיים היא מיועדת לעבור רק, היא הכי קלאסית, סטנדרטית, יש לנו בעצם אפשרויות לכרטיסים להרחבה, גם אם בדיעבד אני מעוניין לרכוש כרטיס ולהוסיף אותו כחלק מהפונקציונליות שלא הייתי צריך אותה בפרויקט ראשון, בפרויקט הבא אני יכול להוסיף וזה plug and play. אנחנו נשים את הכרטיס, מקבלים את הדרייברים המתאימים מספיד גוט, ויש לנו יכולת נוספת שאנחנו מעוניינים במכונה, גם שלא תכננו אותה במקור, ככה שהמכונה הזו יכולה ללכת איתכם למספר פרויקטים. המכונה השנייה שנדבר עליה היא המובייל ריל טיים, שזה בעצם הוא ללא מעבררים, הוא עמיד לזעזועים, לטמפרטורות גבוהות, גם לא אפשר לעשות הרחבות, גם אצלו אפשר בדיעבד לרכוש, לקבל את הרחבות על מנת להרחיב אותם לצורך השימוש שלכם. יש למכונה הזו יתרונות, אבל אם אתם עושים ניסויים בשטח שאתם צריכים, או המכונה הזו נוסעת איתכם ברכב, על מטוס, זה הכיוון שהייתי הולך אליו, וזה האח הקטן של המובייל, שזה נקרא בייסליין, שזה הפתרון היותר קומפקטי של ספיד גוט. הפתרון הזה הוא קצת יותר חלש מבחינת החומרה שניתן לשים עליו, אבל עוד פעם כל מקרה לגופו, צריך להתאים את זה עבור הלקוח. אחד מהפתרונות שספידגוט מציעה, כי הם ראו בדרך כלל בפתרונות של Hardware in the Loop, יש צורך במספר רב של IOים, ממשקים, פרוטוקולים שהמכונה צריכה לדבר איתם, אז יש בעצם אפשרות לתת פתרון מלא end-to-end של כל הממשקים כחלק ממכונה אחת, כאשר המכונה הזו היא גם נבדקת בספיד גוט, כך שאתם מקבלים פתרון end-to-end ללא צורך להתחיל לעשות עכשיו את הבדיקות ואת הממשקים אצלכם in-house. הדבר הזה מאוד נוח, שתכירו שהוא קיים. מבחינת הממשקים, זרקתי את זה מקודם, אני עוד לא נתקלתי בממשק שלא ניתן לו פתרון. כל הממשקים הסטנדרטיים שעובדים איתם, בין אם זה פרוטוקולים, אם זה קנבאס, מודבאס, פרופינט, או קחו את זה כל אחד לעולם שלו, זה נתמך off the shelf, אין פה איזה משהו מיוחד. לעומת זאת, כן התקילו אותי לקוחות בפרוטוקולים שהם פחות נפוצים, פרוטוקולים ישנים, פרוטוקולים מאוד מיוחדים ספציפיים לתחום שלהם, או אפילו פרוטוקולים שהלקוחות ייצרו בעצמם. ספיד גוט יודעים לתת לזה מענה על ידי ייצור המימוש הפרוטוקול, מימוש הפרוטוקול, פרוטוקול ודרייברים אם יש צורך מצד שני מבחינת החומרה, יודעים לתת פתרון בפיתוח של המערכת הזו, לרוב זה יהיה על ידי שימוש ב-FPGA כחלק מהפתרון. אז אם כבר אמרתי, הזכרתי את ה-FPGA, בואו נראה את שני הסוגים שיש לנו, יש לנו קונפיגרבל FPGA ופרוגרמבל FPGA, כאשר ההבדל ביניהם, אחד, אתם מבצעים את, מתכננים את הפונקציונליות של ה-FPGA, שתיים, ספידגוט מבצעים את הפונקציונליות עבורכם. אם אתם רוצים עכשיו בעצם להפעיל מנוע, לתת לו בעצם פקודות בקצבים מהירים, לצורך העניין 50K, 100K, הדבר ה-PWM שצריך לעבוד הוא לרוב יהיה בעזרת FPGA, הדבר הזה ימומש במקור על ידי SpeedGoat, ככה שיש לכם ביטסטרים שהם פשוט משלבים כחלק מהמימוש, וזו הפונקציונליות של ה-FPGA, כמובן שבדיעבד בקונפיגרבל FPGA אפשר בעצם לבקש מ-SpeedGoat מימוש אחר של ה-FPGA, ואז במקום לקבל PWM ו-QAD ואינקודרים חזרה, אפשר בעצם לממש פרוטוקולים, I2C, SPI וכל אחד לצורך העניין שלו, אין צורך בחומרה חדשה, רק בתוכנה. לעומת זאת, פרוגרמה ב-FPGA, מי שמכיר את ה-workflow של MathWorks לייצור קוד אוטומטי ל-VHDL, ל-Xilinx או ל-Altera, אז יש לכם אפשרות בעצם לבצע את זה בעצמכם, לייצר ממשק של FPGA ו-CPU וכל הפריפריות השונות במערכת real-time שמדברת ביחד על אותו motherboard עם PCI Express, ככה שה-latency יאפשר לכם לבצע את המערכת הזו
על על חומרה אחת, עם בעצם קוד אחד שנכתב אליו, end-to-end, מי שעובד עם מערכות סוק למיניהם, אז תסתכלו על זה בתור מערכת סוק מורחבת, עם כל הפריפריות בהתאם לדרישות של, שלכם, לפרויקט הספציפי. יתרה מכך, אתם מעוניינים עכשיו בכוח חישוב מאוד מאוד גבוה, מאוד חזק, בין אם זה בכרטיס שלא נתמך על ידי MathWorks, בין אם זה בקלוז לופ על אלגוריתמיקה מאוד מאוד כבדה. יש אפשרות לעשות שרשורים של כרטיסי FPGA בעזרת PCI Express, לדבר בין הכרטיסים, בין ה-FPGA, בין כרטיס אחד לשני, על מנת להגיע לקצבים של קלוז לופ, בין עם אלגוריתמיקה כבדה, בין עם קצבים מאוד מהירים בפתרון הזה. ככה שעל אותו, על אותה מערכת אני בעצם יממש עכשיו את אותו מימוש של closed loop במקום FPGA 1, אני אוכל לפצל אותו במספר כרטיסים. הפתרון הזה קיים אפוא. דיברנו קצת על תוכנה, דיברנו על חומרה, אבל בואו נדבר קצת על מערכת real time, שמה המטרה הסופית שלה. המטרה שלנו היא לעשות ולידציה לקוד שלנו, שאני באמת מצליח להתכנס לזמנים אמיתיים, שזה כמובן נתמך על ידי SpeedGo. אפשר, המערכת עצמה מקבלת בעצם שגיאה, במידה והיא לא מצליחה לעמוד בסייקל של מחזור. אז הבדיקה הזו כמובן תבדוק לכם האם ה-FPGA מתפקד ואיך הוא מתפקד, באיזה קצבים אתם יכולים להגיע, מהם הקצבים המקסימליים. יש אפשרות לייצר קוד על המולטי-קור, אם יש לכם i7 קוואד, אז אפשר בעצם לייצר קוד לפי ליבות, לרוץ את הסרדים, איך הם עובדים, איך הם פועלים, כמה נשאר לכם בעצם מרווח על כל זמן ביצוע של פעולה, שזו המטרה. אז אם אני אצלל קצת פנימה בשביל לראות את הסקאלה של הקצבים שאנחנו עובדים, איך אני, מה ההתייחסות שאני צריך לתת לה בתור איש חומרה, שצריך לבחור את החומרה, ואת האופן המימוש שלה. אז ברגע שאני מדבר על 1 מיליסקנד או 1 קילו הרץ, כל אחד ייקח את זה לשפה שלו, לרוב זה יהיה די פשוט וגנרי, כמעט כל הפרוטוקולים נתמכים בשוטף, אלא אם כן יש לכם איזה אלגוריתם מסובך מאוד מאוד מאוד, לא אמורה להיות איזה בעיה. ברגע שאני מעלה את הקצבים, יש פה כמה נקודות לשים לב, אם אתם עובדים ב-RS232, אז שימו לב שהדבר הזה יכול להוות איזה צוואר בקבוק. ככל שאנחנו מגבירים את הקצב, ומתחיל להיות יותר דברים שצריך לשים עליהם את הדעת, כמו במקרה הזה נדבר על קצבים של 10K לצורך העניין, יש צורך לשקול להמיר חלקים שיעבדו על ה-FPGA, יש צורך לבדוק את הפרוטוקולים, לראות אם הם מתכנסים, צריך לראות עכשיו שאת הסיבוכיות של האלגוריתמיקה שלי, האם היא באמת נתמכת, ובאמת אנחנו צריכים לעמוד בקצבים בעבודה על ה-CPU, כל הדברים האלה זה דברים שצריכים לקחת לידי ביטוי בבחירת החומרה הרלוונטית, כמובן שאתם עושים את זה בעזרה איתנו, בעזרה של SpeedGoat, יש לנו כבר ניסיון עם לקוחות אחרים, ככה שאפשר לתת פתרון בצורה די טובה. ככל שאני מעלה את הקצבים, הייתי מעוניין שיהיה לי כמה שיותר direct memory access כחלק מהפתרונות חומרה שלי, כדי כמה שפחות שיעבור דרך ה-CPU, על מנת לתמוך בקצבים המהירים הללו. חלק יותר נרחב עובר לעבוד על ה-FPGA, אין פה שאלה, יש חובה לבדוק את ה-latency על המערכת, פתאום אם דיברנו על פרוטוקולים, אם דיברנו על ממשק, אנלוג, output, input, צריך דיגיטל, צריך לבדוק פתאום שה-latency של הכרטיס לא פוגם לי בעצם במערך, וכשאני מדבר על קצבים מאוד מאוד מהירים, וכן אפשר לעבוד גם ב... 100 מגה, להגיד לכם שזה נפוץ, לא. אפשר לעבוד, כמובן שהאלגוריתם צריך להיות די פשוט למימוש, הוא ירוץ על ה-FPGA בלבד, וזה בשביל שאתם תוכלו לבצע את הבדיקות שלכם בצורה כמה שיותר פשוטה מבחינת כל ה-workflow. כשאני מדבר על זה אני כן רוצה להגיד משהו שבפועל לא קיים עדיין, אבל
כן נמצא ברודמאפ של SpeedGoat, אם אנחנו מדברים על עבודה עם FPGA, יש אפשרות לייצר גם קוד ל-GPU. זה אחד מהצעדים הבאים, אני לא יודע להגיד מתי זה יצא, כן זה ברודמאפ של SpeedGoat, אז אם יש לכם עניין, מזמין אתכם לדגום אותי מתישהו בהמשך. מובילאי, סיפור לקוח שלנו שכבר קיים מספר שנים, יכולים לראות שפה, אם אתם יכולים לראות, הבנתי שהשקף טרם עבר, אוקיי, אם אתם יכולים לראות יש פה לוחיות רישוי צהובות על הרכבים, זה בישראל, מובילאי שמו ברכב שלהם בעצם בבגאז' מחשב של SpeedGoat של המובייל, שנועד לעבוד עם התנאי סביבה הללו. בפועל הם השתמשו בו על מנת לבצע את התכנון, היה להם את הבקר המקורי ועכשיו לקחו את הרכב לנסיעה. רוצה לראות שהבקר הגיב בהתאם לציפיות. On the fly, כמו שאתם יכולים לראות, עשו להם פגוי, ניתן לייצר, והם ייצרו שינוי פרמטרים בשביל לעשות טיונינג למערכת בקרה שלהם, כדי שתהיה כמה שיותר מיטבית, לראות את הזמני חישוב וכדומה. עד היום כל המכוניות של כמה שאני מכיר, של מובילאי שנוסעות פה בארץ ובארצות הברית, נוסעות עם מחשבים של SpeedGoat בבגאז'. השלב הבא כמובן זה לעבור למס פרודקשן, שזה לאחר שלב הפרוטוטייפ. יש המון המון יוזר סטורי, זה היחיד שיש לנו כרגע מישראל, ברגע שיהיו עוד נפרסם אותם, מזמין אתכם להיכנס לאתר, של מספור וספידגורט לראות אותם. אז על מה דיברנו פה מבחינת כל ה-workflow? דיברנו על העבודה של מספור וספידגורט בעצם כערוץ ביצוע אחד. טכנולוגיה שהיא קיימת והיא אומצה בכל העולם. בארץ יש לי סיפור לקוח רק של מובילאי של אינטל היום, אבל יש עוד מספר רב של לקוחות. מבחינת המערכת, המערכת היא לא off the shelf, זה לא שיש לנו פתרון אחד ותתאימו את עצמכם אליו. הפתרון נבנה בשביל הלקוח, שזה אומר מצד אחד זה יכול להוריד עלויות כי לפעמים יש צורך במשהו יחסית פשוט. מצד שני אתם בעצם מקבלים מענה לצורך שלכם, שגם אם הפרויקט עכשיו נגמר פרויקט ראשון, נכנסנו לפרויקט נוסף, אני יכול בעצם להתאים את החומרה לגבי הפרויקט, ואחרון לא פחות חשוב, ה-workflow הוא שלם, יש לכם בעיה, היא בעיה שלנו ושל MathWorks ושל SpeedGoat יחדיו, ככה שאתם צריכו לקבל פתרון, אין את האפשרות לעשות אצבע מאשימה כלפי ונדור אחר, אלא הפתרון הוא מלא. אז יש עוד המון המון חומר שאפשר לקרוא, אם אתם רוצים קצת בעברית באתר של Systematics, יש לנו את הפתרון של הפתרונות, דרך אגב, המייל שלי פה מופיע למטה, מי שמעוניין ליצור איתי קשר, יש את האתר של SpeedGoat ואת האתר של MathWorks, עם סיפור הלקוח, עם אפשרויות, עם עוד וובינרים נוספים, וובינרים לפי סוגי פתרונות, מזמין אתכם להיכנס. ואני חושב שהשלב הבא זה בעצם שאלות שלכם, כדי שאני אוכל לענות עליהם. בואו נראה. אוקיי, מבחינת הייצור קוד, הכל נתמך, הייתי אומר עד כדי, יש כל מיני, במידה ואתם יודעים בסימולינק, שסימולינק זה ה-workflow של העבודה עם SpeedGoat, אז יש כל מיני נקודות קצה, כמו שעובדים עם FPGA, שלא יכול להיות מודל רפרנס, יש שם איזה כל מיני ניואנסים, שאנחנו, ברגע שזה יהיה הפתרון, אנחנו נגיד לכם את כל הבעיות שיכולות להיות, על פניו, אין בעיות, הכל, כל מה שנתמך לייצור קוד. אז זה נתמך, לדוגמה יש לכם עכשיו אלגבריק לופ, שאתם רוצים בעצם שאתם משתמשים בה, בחומרה זה לא תופס, חובה לשים שם לשבור בעצם את אותה אלגבריק לופ כחלק מהייצור קוד. אבל כמו הכלים של MathWorks יש לכם בעצם workflow שלם, שנותן לכם המלצות ועצות איך לעבור את התהליך הזה בצורה מהירה. בואו נראה.
שאלה שנייה כבר עניתי עליה. בסדר. אוקיי. אז יש לכם את המייל שלי פה למטה, מוזמנים ליצור איתי קשר, אם יש לכם שאלות נוספות, אם אתם רוצים לראות האם ואיך הפתרון הזה יכול לעזור לכם כחלק מהפיתוח שלכם, ואני מקווה שנהנתם, שיהיה לכם אחלה יום.